אז גרושוי, על החוילים שיזרפי, על הבריאים שלא יחלי, וילבן הססום שיזבחי, ובטל מלב כל גזיר אז גרושוי, כל גזיר ראש גרושוי, שיה ידעו ביד המלך, אולם השולוים, היה מספר ליל, היה מספר בלי, היה על כל העניינים שצריכים מסרוביל, על ביאס ושיחה ויני, איי, איי. דוד המלך, אולב השולוי, היה מספר ליל, היה מספר בלי, היה על כל העניינים שצריכים מסרוביל, על ביאס ושיחה ויני. עם כל הגדלס שלו, הוא לא זכה להגיע ל-200 נודרים מדבריו. מי זכה? שאול. איכה שאול באלפיו. שאול היה לו את הכוח של האלף. כנער ללא חטא. רבי ישראל. אותו אחד שבא למי הוא בא? לרבי. לרבנו הקדוש. הוא הלך לרב שלו. וכש תלמד אותי 1,000 תפשילים, 1,000 ייחודים. איך מביאים את הגאולה? גמור שם, בדפנון. אז הוא בא לרבנו הקדוש, שהגמרא אומרת עליו שאין יותר ברית שלא פגע מימה, כמו שאומרת הגמור שם בסקופית חט. והגיע לרבנו הקדוש, ואמר לו, רבנו הקדוש, אתה הרי קדוש בברית, ואני הבנתי מאותו רב שאני ביקשתי ממנו 1,000, הוא נתן רק 800, כי הוא לא יכול לתקן את הברית, כי דוד המלך לא יכל. אבל אתה רבנו הקדוש יכול. אמר לו, אני לא יכול לעזור לך, למה? כי דוד המלך לא הצליח, משום כבודו אני לא יכול לגלות. מי גילה? רשבי. כל ימיו אשר חיה, אוי סקשת, 800 לא נהיה, היה 1,000. כי הוא עוד עולם היה, הוא הביא את העולם, הוא הביא את הבריאה, את הגאולה, אדון לא ברוך. רשבי זה היה 1,000 לך שלמה. רשבי דיבר על 1,000 האחרונה. אומר רשבי, בתא אחד. שלא ייפלו בחוכמה האדירה שתבוא לעולם ויפלו ממנה רבבות רבבות בישראל. רשב"י גילה את זה בזוהר על מה שהולך איתנו היום. רשב"י, קשת לא נהיה, איזה קשת. קשת, קדושת הברית ברמה שאי אפשר לשאר ולתאר. כל הזוהר מלא מזה. מי שרוצה להסתכל ביתר סט, מי שרוצה להסתכל ביתר סט, להסתכל בטהרת הקודש, בכל נס ודרורס. בסדר, אני כבר מקצר עוד מילה.